אז הילדים בבית, וצריך ככה להסיק אותם, וכמו המטבח שיסיק את הילדים שלנו הכי טוב. אז תראו מה הכנתי לכם, סרטון אחד עם 9 מתכונים קלים, פשוטים, כמובן מתוקים, שמתאימים לילדים. הילדים יכולים להכין פה את רוב המתכונים לבד, יכול להיות שילדים מצעירים יותר צריכים טיפה תיווך, אבל כל המתכונים פה ממש ביכולות המוטוריות המותאמות לילדים. הם גם מתוקים שזה כיף, הם גם קצרים, הם גם כלילים כאלה, והם גם יכולים לעשות אווירה טובה וכיפית ולהעסיק את הילדים. אז בואו נתחיל. אז נתחיל מהסרטון הראשון שלנו של גליליות, ממש כמו כאלה שקונים בסופר, רק טיפה יותר ארוכות ונורא נורא מגניבות ופשוטות להכנה. מה שצריך לקחת זה עלי סיגר ולחתוך אותו לחצי כדיים כזה גלגלת של פיצה, כי זה יוצא ככה הכי נוח. לוקחת ממרח שוקולד שואבים ועושה קו אחד ממש בקצה, ואז אני יוצאת ממנו בו בצורה של מסרק עם שיניים כאלו כמעט עד הסוף של הסיגר שלי, והם גם בקצוות, ובזהירות אני מתחילה לגלגל ומהדקת כל הזמן כדי שזה ממש יצמד לי אחד לשני, ואנחנו מקבלים את הפסים היפים האלו בסיגר שלי. תראו איזה יפה. אני שמה עליהם ספרי שמן ואני הופעה אותם בתנור 200 מעלות 10 דקות, ויש לי סיגרים ארוכים שזה עוד יותר כיף, טעימים, קלים להכנה ופשוטים שאפשר לעשות אותם בדקה. מה עושים ככה? אם יש לכם שוקולד, עושים כפיות שוקולד. זה מתכון כל כך פשוט. תמיד שנשאר לי קצת שוקולד בבית אני עושה אותו, או שאני רואה שהילדים ככה קצת מתחילים לאבד את זה, ואני צריכה לעשות להם איזה משהו ואין לי רעיון, אז זה. ממיסה שוקולד, אני ממיסה גם חום, גם לבן, גם חלב, אבל אתם יכולים למיס כל שוקולד שאתם אוהבים. בכפיות חד פעמי, ואז אני מוציאה את כל הסוכריות, והעוגיות, והבייגלה, וכל הדברים שיש לי ככה בבית, ואני מביאה לילדים לקשט, והם נורא נורא נהנים מזה. אחרי יש לנו קופסה במקרר של כל הכפיות האלה, וכל מה שהם רוצים באים לנשנש, וזה פשוט וקל. אוהבים שוגי? בואו תראו איזה קל זה להכין שוגי. כל כך קל ופשוט שאתם מכינים אותו בבית בשנייה, וזה גם יחסוך לכם מלא כסף, כי זה מה זה יקר, החטיפים הקטנים האלה של השוגי. אז מה שצריך זה לקחת 3 כוסות של קורנפלקס, לשים אותם ביחד ולשבור עם הארוך דק דק עד שיש לי ככה פירורים קטנים. לוקחת 200 גרם של שוקולד לבן, שמה עם זה קצת שמן, ובמיקרוגל ממיסה את זה בפולסים קצרים עד שהכל ככה נמס להיטב. ואז אני פשוט שופכת את הקורנפלקס שלי לתוך השוקולד הלבן, מערבב את הכל ביחד היטב עד שכל השוקולד הלבן שלי עוטף לי את כל הקורנפלקס, מעבירה את זה למגש, משטחת ככה היטב את הכל, ואני מהדקת. זה ממש חשוב להדק, כי אם זה יהיה עם אוויר אז הם ישברו לכם, אם זה יהיה ככה דחוס זה יצא יותר טוב. ממסה טיפה שוקולד מריר או חלב ככה לקישוט מעל, ומכניסה את זה למקפיא או למקרר, זה חלק יצב לכם, זה הכל. חותכת את זה ככה לאצבעות ארוכות ויפות, ויש לי שוגי, חטיף שוגי הכי טעים, הכי קל שיש, והילדים שלי כל כך אוהבים להכין אותו איתי, אתם לא מבינים. אוקיי, כאן יש לי משהו ממש נחמד, קורנפלקס של פנקקים. כן, זה המצאה שעשינו ככה בחופש הגדול, וגם הילדים שלי כל כך אהבו את זה, הם הכנו את זה ביחד וזה יצא פשוט מושלם. אז כל מה שצריך זה פשוט להכין בלילה קלאסית של פנקקים, מביצים, סוכר, חלב, אפשר גם לעשות את זה פרווה עם מים, אנחנו מוסיפים לזה שמן ו... קמח וקצת אבקת אפייה, זה הכל, טורפים הכל ביחד היטב עד שיש לכם ככה בלילה חלקה של פנקקים, ואז עם כף במחבת אנחנו עושים אותם קטנטנים, ממש קטנטנים, טיפות קטנות כאלה, הופכים לשני הכיוונים, והקורנפלקס שלנו מוכן. מעבירים אותו לקערה, אנחנו עושים טיפה שוקולד צ'יפס, הוספנו חלב, ויש לנו ככה קורנפלקס כל כך מגניב של פנקקים ופשוט, שהילדים שלי ממש התלהבו. אתם מכירים ילדים שלא אוהבים ביצה של קינדר? אני לא מכירה דבר כזה. זה נראה לי החטיף עם הכי הרבה מוניטין שיש בעולם הילדים. אז בואו תראו איך אנחנו עושים איזה ארטיק כזה מגניב. מה שצריך זה לקחת את הביצים של פעם, שהם היו ככה שתי עיגולים ובאמצע יש הפתעה, ולעבור על הקו המחבר עם סכין בזהירות, לפתוח אותם ככה לשני ביצים, שתי חצאים של ביצים, אחד מול השני, ולהוציא את ההפתעה לילדים. למלא את זה בקצפת,
איזה ככה שאתם אוהבים. אני אספתי עוד טיפה קליקים, אבל גם אתם יכולים לעשות סוכריות או משהו שאתם אוהבים, מקל של ארטיק, לסגור את זה ככה יפה, ולהקפיא את זה לממש לשעה כזאת טובה שזה יציב היטב. לקחת טיפה שוקולד לבן, וזלף מעל ככה יפה, לפזר עוד טיפה סוכריות, ויש לכם ארטיק כזה מגניב של ביצה של קינדר, שילדים פשוט לא יכולים לעמוד בפניו. זוכרים את טרנד הרולאפ? זוכרים איך כולנו רצנו וקלינו את זה במלא מלא מלא כסף, כל איזה חטיף כזה קטן, עלה לנו איזה 12 שקל? אז בואו תראו איך עושים רולאפס משוקולד בבית, זה גם הרבה יותר טעים וגם יוצא כזה ממש פשוט. אז מה שצריך זה לקחת שוקולד, אני השתמשתי במריר, המסתי אותו עם קצת שמן במיקרוגל, ואחרי שהוא נמס היטב לקחתי נייר אפייה, ועשיתי עליו ריבוע ממש כמו בגודל של הרולאפ, רק משוקולד, סידרתי את זה ככה היטב, והכנסתי את זה למקפיל, לא להתייצב. עצבות מלאה, ממש איזה 2-3 דקות, הוא צריך להיות טיפה כזה באמצע, אוקיי? לקחתי גלידה שילדים שלו אוהבים, שמתי באמצע, סידרתי את זה ככה שיהיה לי נוח, והתחלתי לקפל משני הכיוונים, ובגלל שזה בנייר אפי היה לי קל ככה לחבר את הכל ביחד, והכנסתי את זה למקפיא, לעוד איזה 2-3 דקות, עד שהשוקולד מתייצב ממש סביב הגלידה, בזהירות אני מחלטת אותו מהנייר האפייה שלנו, ויש לנו רולאפ, אם מתקתקים על המוסיק הזה רעש כזה מגניב, וזה כל כך טעים ופשוט, וקל, פשוט קל. המתכון הזה, כל מה שאנחנו צריכים בו בעצם זה קורצן של עוגיות בצורה של דובון ועוגיות אוריאו קטנטנות או קובי עוגיות שוקולד, זה הכל. בואו תראו איך אני עושה, אני מתחילה עם בצק פורח הכי קלאסי שיש, מרגרינה או חמאה, ביצה, סוכר, אבקת אפייה וקמח, לשו הכל ביחד עד שיש לי בצק הזה כמו פלסטלין לנוח לעבודה, ואני מתחילה לרדד אותו על נייר אפייה שלי ככה לעלה רחב וגדול, מתחילה לקרוא צורות של דובונים ממש כמו כל העוגיות בצורות. אני מוציאה את הדובונים שלי כשהם מוכנים ואני מעבירה אותם לתבנית מעורפלת בנייר אפייה, ואז מה שאני עושה, אני לוקחת את הקוביית שוקולד או האוריאו, מחברת אותם ככה עם הידיים שלהם, שיעטפו ככה את הקוביה, את כל דובון, ויש לנו ככה, איזה חמוד זה, אתם לא מבינים, גם בחוגים שאני עושה את זה עם הילדים, הם פשוט משתגעים על המתכון הזה. הופעה את זה בתנור, 180 מעלות, 10 דקות, אני עושה קציפה ככה עם קיסם עיניים יפות כאלה, וזהו, יש לנו עוגיות דובונים שמחזיקים או קוביית שוקולד או אוריאו, וזה פשוט יוצא משגע. מי יגיד לא לפנקקים? בטח שמחוברים ביחד עם ממרח שוקולד שילדים אוהבים, ויש לנו סנדוויצ'ים כאלה משגעים שהם אפילו יכולים להכין לכם אותם לבד. אז כל מה שצריך זה להכין בלילה של פנקקים, ביצים, סוכר, חלב, אפשר גם פרווה עם מים, אני מוסיפה שמן, קמח וקצת אבקת אפייה, וטורף את הכל היטב עד שאין לנו בעצם גושים ויש לנו כזה מרקם חלק ויחיד. אני לוקחת את המצקת שלי ומתחילה להכין את הפנקקים שלי, פנקקים כאלה בגודל, הם צריכים להיות בגודל אחיד, זה כל הסיפור. ברגע שהפנקקים שלי מוכנים, אני מסדרת אותם ככה בזוגות ומתחילה ככה למרוח כפית מלאה בממרח שוקולד על אחד ולסגור את זה לסנדוויצ'ים עם השני. אתם רואים איזה פשוט זה? ואז יש לי כזה צלחת מלאה, פיזרתי אותי באבקת סוכר וזילפתי כזה ממרח שוקולד שילדים אוהבים, ואפשר לראות ביחד סרט מול הטלוויזיה, אפשר ככה להכין ארוחת ערב, זה כל כך, הילדים כל כך אוהבים את זה, וזה כל כך כל כך פשוט. אם כדורי שוקולד זה כבר לא מאתגר את הילדים שלכם, אז תנסו את המתכון הזה, כדורי אוריאו. אוקיי? כבר הם ירגישו יותר גדולים, מבינים עניין, וגם זה ילעיב אותם יותר. כל מה שצריך זה בעצם לקחת עוגיות אוריאו, 32 עוגיות, לפתוח ולשים אותם בתוך קערה ככה גדולה, ולמאוך אותם היטב ככה לטחון את זה. אפשר גם לטחון עם הידיים. להוסיף שתי כפות של ממרח שוקולד שאתם אוהבים, להוסיף חלב ולערבב הכל ביחד, עד שיש לכם עיסה ככה חלקה ואחידה, וזה ממש תראה כמו בצק של עוגיות, אוקיי? ואז עם ידיים רטובות אנחנו עושים כדורים, ומסדרים אותם ככה במגש ומקפיאים אותם. הם חייבים להיות קפואים כי אנחנו רוצים אחר כך לצפות את זה בשוקולד, ואז אם זה לא קפוא השוקולד לא יתייצב, לא יתקשה מספיק. ברגע שזה הכדורים שלנו במקפיא מוכנים, אנחנו לוקחים 200 גרם שוקולד חלב הכי כדאי עם שתי כפות של שמן, מרמיסים הכל ביחד במיקרוגל, מערבבים את זה היטב, ואז אנחנו מוצאים את הכדורים הקפואים וטובלים אותם בתוך השוקולד אחד אחד. תראו איזה יפה זה נראה, אז את השאריות של הפירורים שנשארו לנו אנחנו מפוררים ככה מעל כל הכדורים שלנו הטעימים האלה, ויש לנו כדורי אוריאו כל כך פשוטים וטעימים, והילדים, אני לא מכירה את שיגיד לזה לא.